שלום חברים, אבל תסלחו לי, אני לא מצליח להבין מה הדחף של אנשים להביא ילדים לעולם ולסבול מכל התהליך הזה, אוקיי? סובלת מהיריון, סובלת מהלידה, סובלת מהנקה. שאלתי את אמא שלי מה היה סדק בפטמה, גם לה היה סדק בפטמה. ההנקה פוצעת אותה. מה הדחף לסבול כל כך הרבה כשאפשר להביא נפלים לעולם? ואז זה חוסך את כל הסבל הזה. ויש בנות שאפילו נפלים להם לא בנויות להביא לעולם, כי יש להם קרום בתולין או כל מיני פגמים אחרים. זה אפילו את זה לא בנויה להביא. אז מה הדחף? מה הדחף להביא ילדים שיסבלו בעולם? יש לנו קנה בבשת. מאוד בפתח עלולים לחנק מזה. יש פגמים פיזיים בגוף שלנו שאנחנו לא אמורים להביא אותם לדורות הבאים. הכי הרבה אם הבורא רוצה. גם ככה אם אנחנו מתים, אז אנחנו מתים. מה אכפת לנו מהדור ההמשך? אם הבורא רוצה, שהוא יברא דור המשך. כמו שהוא ברא את ההתחלה, אתה לא מאמין שהבורא ברא את ההתחלה? הכניסו לנו מגיל קטן, תתרבו, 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 ואני לא מוצא בזה שום היגיון, תעזרו לי בבקשה. אם יש בזה היגיון, תעזרו לי למצוא אותו, ואם אין היגיון, תעשו לייק.